חנוכה אמנם מאחורינו, אבל הניסים עדיין כאן. הלני הקטנה נולדה חרשת, ואחרי חצי שנה החלה לשמוע. שלום ללירון בן סעדון. היי דנה. כל כך מרגש לשמוע על הנס שקרה לכם. תספרי לנו איך זה קרה. איך זה קרה? זה היה איזשהו תהליך שעברנו. הלני שלי כאן היא בת 9 חודשים אוטוטו. כשהיא נולדה היא עברה, כמו כל תינוק שנולד, בדיקות שמיעה. בפועל הן לא עברו בהצלחה, ומשם התחלנו סדרה של בדיקות. חלקן עוד בבית החולים בימים שמיד אחרי הלידה, חלקן לאחר מכן. מבחינתם לילדה יש בעיית שמיעה, זה התחיל מזה. שאחרי הלידה פשוט אמרו לי, היא לא שומעת. וכשהבנת שהתינוקת הקטנה של החרשת, מה עבר לך בראש? איך מרגישים? זה היה, התחושות שלי היו מאוד אמביוולנטיות. זאת אומרת, לצד האמונה, היו הרבה רגעים של אובדן אמונה. שהתערערתי, שפחדתי אפילו. היה לי קשה לקבל את זה במה שנקרא באמונה תמימה ופשוטה, שככה זה וכך השם רצה וכך צריך להיות. אבל לשמחתי יש לי בן זוג שהוא מאמין לא פחות ממני, וככה גם ברגע שמישהו היה טיפה נופל או מתערער באמונה, אז באמת הוא היה מושך אותי למעלה, מחזק אותי, וככה למעשה הצלחנו לשרוד את התקופה הזאת. ומה הרופאים אמרו? הם אמרו שהיא לא תחזור לשמוע? מה הייתה הערכה שלהם בדיוק? אז זהו, שלא קיבלנו שום תשובה חד משמעית, גם לא לגבי מה יהיה. לא ידענו אם זה משהו שהוא פתיר או לא פתיר, אם זה משהו שגם אם הוא פתיר, אם זה משהו שניתוח יעזור, אבזורים ומכשורים כמו מכשירי שמיעה, כפתורים וכל מיני כאלה, פשוט לא קיבלנו שום תשובה. היינו חיים מבדיקה לבדיקה. וככה פתאום ברגע אחד היא החלה לשמוע לפתע? זה תהליך, עוד הפעם, גם זה חלק מהתהליך. בהתחלה, כשהיא ממש נולדה עוד בימים, שבועות הראשונים, הייתי מניחה אותה עליי, והיא הילדה השלישית שלי, וכמו שאני זוכרת מהגדולים, גם אם הייתי מאכילה אותה כשהיא עליי, והייתי מתרטשת, הטלפון היה מצלצל, או משהו, אפילו איזה חפץ נופל בבית, לא היה לה איזשהו אינסטינקט של בהלה. היא לא הייתה קופצת, לא הייתה ניבלת, אם הייתי מוחת כפיים, לא מסתובבת. וכן, והגענו למצב שאני קוראת לה בשמה, והיא מסתובבת אליי, ומבחינתי זה הנס הכי גדול. כל כך כיף לשמוע סיפור עם סוף טוב, לירון ולני המתוקה. תודה רבה לכן. תודה רבה רק לך וכל טוב.